השוויון. באנו לקחת את השוויון. שוטר, אלים, חייב להיות בפנים. שוטר, אלים, חייב להיות בפנים. העם הפשוט, נמאס לו. אלה שהחמודים, העידן הזה תם. אנחנו דור ממשיך להפגנות, דור ממשיך להטרדות ממשטרה, דור ממשיך של בירוקרטיה, לא סתם בירוקרטיה, בירוקרטיה גזענית מבוססת היטב. אין דבר אחד, לא יכולה לעשות כלום, אבל אם אנחנו נהיה אגרוף, אף אחד לא ינצח אותנו.